מקליטה עבור הבנות שלו כאן. יופי, ואני מתחילה. אז מי שככה עוד לא יצא להיפגש ולהכיר, אני ויקי לנגביים, ויחד עם אריה אנחנו רישומי מסע. זה בעצם תוכנית של אומנות, קשיבות, בעיקר בטבע, אבל הנה אנחנו בזום גם. אז באמת ככה בעקבות התקופה נולד הדבר הזה, והאמת היא אני גם שמחה לו, כי אני חושבת שיש גם יתרונות לזום ולמה הוא מאפשר. אז ככה אני שמחה לאפשרות הזאת לפגוש אתכם באזור הנוחות שלכם, שלום לאה, בבית שלכם. אני כבר התחלתי, אז אני ככה אתחיל ואחר כך נפגוש אתכם. אוקיי, אז ככה ימים מאוד מאתגרים עוברים על כולנו. דקה לפני שאני ככה אקדיש שנייה איזה נר ונעשה מדיטציה ביחד, אני רוצה להגיד איזה מילה שהיה לי איזה רצון נורא גדול שנייה לעצור וקצת לאסוף את המשאבים שלנו היום, קצת להיזכר בכוחות שלנו. אני מרגישה שככה תקופה מאוד ארוכה שאנחנו מתמודדים עם איזושהי מערכה, עם הרבה בלתי נודע סביבנו, ואם ככה בשבוע הראשון חווינו איזשהו בלבול נורא גדול, אבל מול הדבר הזה היה איזשהו רטט שמצד אחד היה לנו מאוד קשה לשאת אותו, מצד שני היה בזה איזושהי רטט של חיות. אפשר גם לראות את האנשים שלקחו את זה למימד של התגייסות ותרומה והתנדבות, ובאמת יש שם איזושהי פעולה שהוציאה את כולנו לתוך איזשהו רטט. והנה הימים חולפים וזה לא נגמר וזה ממשיך, החוויה הגדולה שאני ככה מרגישה מסביבי עכשיו זה איזושהי חוויית מותשות, כאילו אנשים כבר מותשים, כבר לא יודעים אפילו מאיפה לגייס את הכוחות, ולכן אמרתי שאני רוצה להקדיש את המפגש הזה, ככה לראות איך אנחנו מגייסים את הכוחות שלנו, למה שאנחנו זקוקים, כן? כל אחד וההתמודדויות שלו ושלה. אז ככה דקה לפני שאנחנו ניגשים אל העבודה, אל הקשיבות, אל היצירה, אני כן רוצה כרגיל ככה להדליק נר ולתת לעצמנו איזשהו רגע להיות עם מה שקורה עכשיו במדינה, ממש לאחל ברכה לכל החיילים שישובו הביתה בשלום, לכל החטופים שישובו במהרה לביתם, ואני רוצה ככה לשלוח ככה נחמה לכל מי שאבל ורפואה לכל מי שזקוק. אז אני מדליקה לנו נר, ובזמן הנר אני רוצה לקחת איזה רגע כן לקרוא לנו איזשהו קטע. בחרתי לנו את הספר כשדברים מתפרקים של פאמה צ'ודרון, שזה ספר שאני מאוד ממליצה עליו בימים אלו ובכלל, ואני אקריא קטע מתוכו, שהתחבר לי מאוד על המשמעות של לאסוף את המשאבים שלנו, כן? לאסוף את הכוחות שלנו, במיוחד בימים האלו. אז אני מקריאה, ואחר כך אם תרצו אני אשלח לכם את זה בקבוצת וואטסאפ שלנו. הלימוד איך להיות נדיבים כלפי עצמנו, איך לכבד את עצמנו הוא חשוב. וזאת מפני שבאופן יסודי, כשמתבוננים אל תוך הלב ומתחילים לגלות מה מבולבל ומה מבריק, מה מר ומה מתוק, לא רק את עצמנו אנו מגלים את העולם. כשמתייחסים למחשבות ורגשות בהומור ובפתיחות, כך אנחנו תופסים את העולם. לא מדובר רק על שחרור פרטי שלנו, אלא איך לעזור לקהילה שאנחנו חיים בה, איך לעזור למשפחות, למדינה ולכל היבשת כולה. באופן טבעי וספונטני מתרחש שינוי מעניין. אנחנו מתחילים לגלות שבמידה שיש בנו אומץ, הנכונות להביט, להתכוונן ישירות אל הלב שלנו, במידה שיש בנו נדיבות כלפי עצמנו, במידה הזו קיים גם הביטחון והיכולת ממש להיפתח לעולם כולו. אז ככה פאמה צ'ודרון מזמינה אותנו להסכים ככה להיכנס פנימה לתוך סקרנות אל הלב, להיות בקשר עם החלקים שלנו, ויש לזה איזושהי השפעה ביכולת שלנו גם להיות עבור העולם כולו. אז עם הברכה הזאת אנחנו ככה נתחיל,
ואני מזמינה אותנו לתרגול של קשיבות, בשביל זה כל אחת יכולה למצוא ככה את התנוחה שהכי נוחה לה. נשב עם כפות רגליים על הרצפה, משענת לגב, ממש נשעין את הגב שלנו על המשענת, וניקח 3 נשימות עמוקות, ורגע נרגיש את הגוף מכף רגל ועד קודקוד הראש. כפות הידיים אפשר להניח על הידיים או על המושב, איך שנוח לכם. רגע נשים לב לאוויר שנכנס פנימה, ממלא את מלוא הריאות, ולאוויר שיוצא החוצה. נעביר את תשומת הלב שלנו רגע לכל המקומות שבהם הגוף שלנו נוגע ונתמך. כפות הרגליים נתמכות על הקרקע, ירכיים נתמכות על המושב, ישבן וגב נתמכים על משענת הכיסא. כפות הידיים מונחות, נתמכות גם הן. מרגיש את החלל הדק הזה בין הגוף שלי לבין הדבר שבו הוא כרגע מרפא לתוכו. ניקח אוויר ובנשיפה החוצה נראה איך אנחנו יכולים להגדיל את התחושה הזאת של הכבדות, התחושה הזאת של הנתמכות. ושוב ניקח אוויר וממש ניתן לגוף ככה כמו להישמט אל תוך כל הנקודות בהם הוא נתמך. נראה רגע מה זה עושה לאזור הכתפיים, לאזור העורף. שוב ניקח אוויר ובנשיפה ממש נשמט עוד קצת עם כוח הכבידה לתוך כל מה שמחזיק אותנו כרגע. נראה רגע מה זה עושה ללב. בפעם הבאה שהאוויר נכנס פנימה, אני אזמין אותנו ממש ככה לדמיין שבכל נשימה פנימה, כל שאיפה, אנחנו מכניסים פנימה חיים. הרי זה הדבר, נכון? אנחנו מכניסים אוויר פנימה, אוויר חדש ורענן, מחדשים עלינו משהו שלא היה קודם. זה ממש נראה שעם האוויר שנכנס פנימה, אנחנו לוקחים פנימה חיים, ממש נושמים פנימה חיים. אפשר לדמיין את המילה חיים. ובנשיפה החוצה, אנחנו נושפים החוצה את כל מה שאנחנו לא זקוקות בו כרגע. ממש סומכים על הפעולה הזאת של הנשיפה שמוציאה מהגוף את כל מה שהוא לא דרוש כרגע. אז עם הנשימה פנימה אנחנו לוקחות אוויר, ועם הנשיפה החוצה אנחנו ממש רואות איך כל מה שלא נדרש כרגע יוצא מאיתנו החוצה. אפשר להשתמש במילה שחרור. מוציאות החוצה, שחרור, משחררות החוצה את כל מה שאנחנו לא זקוקות לו. בואו ניקח כמה נשימות כאלה, שאנחנו ממש מדמיינות פנימה שאנחנו לוקחות אוויר שהוא חיים, מכניסות חיים פנימה, ונושפות החוצה, שחרור, הרפיה, כל מה שאנחנו לא זקוקות.
שוב לוקחות פנימה עם האוויר שנכנס, חיים, התחדשות של חיים פנימה. ועם האוויר שיוצא, משחררות ומשתחררות מכל מה שלא דרוש לנו. נותנות לתודעה שלנו פשוט לנוח על המחשבה הזאת שאנחנו מכניסות פנימה חיים עם הנשימה ונושפות החוצה שחרור של כל מה שלא נדרש. ועם אותה פעולה ככה פשוטה ולפעמים מורכבת, נמשיך עוד צעד אחד קדימה ונבקש להכניס פנימה הפעם אהבה. ממש נראה איך בכל נשיפה פנימה אני מכניסה פנימה אהבה ונושפת החוצה שוב שחרור. כל מה שאני לא יכולה לשחרר, כל מה שאני מסכימה להיפרד. שוב מכניסה פנימה אהבה, ממש יכולה לדמיין את המילה אהבה. ונושפת החוצה, השתחררות, שחרור, פרידה, מכל מה שלא דרוש כרגע. קח עוד כמה נשימות כאלה. עכשיו אני מזמינה אתכן ממש לראות איך אתן בוחרות מה אתן מכניסות פנימה. ממש רואות שזה באמת בבחירתכן לבחור את המילה שאתם כרגע נושמות פנימה לתוך הגוף. ממש נותנות למילה הזאת להיכנס, להתפזר בתוך הגוף שלכם. אפשר לנשום פנימה כוח, לנשום פנימה תקווה, לנשום פנימה כל אחת את כל מה שהיא מבקשת להכניס פנימה, ובנשיפה החוצה ממשיכה ממש לשחרר, סומכת על הפעולה הזאת של השחרור, של הנשיפה, של ההרפיה, שיודעת להוציא את כל מה שלא דרוש כרגע ממני. שמה לב איזה מילים מבקשות להיכנס עכשיו פנימה עם הנשימה, אליי פנימה. ופעולה אחרונה, אני מזמינה גם להוסיף בנשיפה מילה החוצה. מה אני מבקשת להוציא ממני החוצה. לדוגמה, אני יכולה לנשוף פנימה תקווה, ולנשוף החוצה אכזבה. אני יכולה לנשוף פנימה כוח, לשאוף פנימה כוח, ולנשוף החוצה תסכול. ממש בוחרת מילים שככה מגיעות אליי בצורה אינטואיטיבית עכשיו, אני לוקחת פנימה ולוקחת אוויר, ונושפת ממני החוצה, ולרגע אני אסדיר שתי מחזורי נשימה מלאים, על שתי המילים שעלו לי עכשיו בנשיפה פנימה ובשאיפה החוצה. מעולה. ולאט לאט אני אניח את כפות הרגליים, ירגיש את כפות הרגליים על הקרקע. אני יכולה לאט לאט כמו מתעוררת משינה מתוקה להזיז טיפה את אצבעות הידיים, את אצבעות הרגליים, ולחזור לכאן ועכשיו אל המפגש.
אוקיי, אז ככה הכנסנו פנימה את מה שאנחנו זקוקות, לאט לאט דייקנו את זה, וגם גילינו ונשפנו החוצה, גם שמחנו על התהליך, אבל גם נשפנו החוצה את כל מה שאנחנו לא רוצות, אולי אפילו קיבלנו איזה מילה לנשוף החוצה. ועכשיו אני רוצה ככה כתרגיל השראה לקראת התרגיל יצירה שלנו ביומן, לקחת את המודל העבודה של פרופסור מולי להד, ואני ככה אספר לכם מה כל כך אהבתי ומצאתי בו. ככה בלימודי טיפול באמנות שלי, במחזור הראשון ללימודי טיפול באמנות בתל חי, זכיתי ללמוד אצל פרופסור מולי להד. אחד הדברים המהפכניים בעיניי שהוא הביא לתחום הטראומה, הוא פרופסור שככה חקר את תחום הטראומה. אחד הדברים המהפכניים שבעיניי הוא הביא זה אם היינו מסתכלים על טראומה, אני יכולה להגיד ככה, שזה הדעה הרווחת בכל מקום שאני עובדת, גם הפסיכיאטרים שאני עובדת איתם, גם הפסיכולוגים, אז החיפוש הוא אחר בעצם מה הנזק, מה קרה, כן, מה הנזק שקרה, מה הפתולוגיות, איפה האובדן, איפה הבן אדם לא מצליח לתפקד, ובעצם אנחנו רואים איפה הטראומה, או מצב הלחץ, או הדחק פגע בחיים ושיבש. ומולי להד הוא הפך את זה. הוא בעצם כשהוא פונה למטופל הוא גם מתעסק בזה, אבל יותר מתעסק בשאלת המשאבים. הוא שואל איזה כוחות עומדים בפניו. זאת אומרת שהוא יושב עם מטופל, הוא ישאל איזה כוחות יש לך, מה עומד לרשותך. והוא בעצם נשען על פסיכולוגיה חיובית, וכל נקודת המבט שלו זה לאתר את הכוחות, ומשם מהנקודה של הכוח, במקומות שעומדים לרשותך, אפשר להתחיל. זה יכול להשפיע כאדוות וממש לספק ריפוי במקרים מסוימים. והוא לקח ובאמת אסף 7 כוחות שהוא זיהה וגילה שיש אותם כמקור כוח, ואפשר לראות שיש אנשים עם נטייה כזאת או נטייה כזאת. הוא ממש פיתח מודל שמאפשר לנו לגלות את הכוחות האלה. אני פחות אכנס לזה היום, כי אני רוצה שזה יהיה רק השראה למפגש, אבל מי שירצה ככה יותר להתעמק בזה, אז תסמנו לי, אני יכולה להקדיש לזה 4 מפגשים למודל הזה, למדנו אותו לפרטי פרטים, אבל מה שככה רציתי כן לתת לכם כנקודת מבט, זה באמת את זה שהוא לקח את אותם 7 משאבים, וסיווג אותם, ובירר בעצם מה השפה שעומדת לרשות המטופל, ובעצם עומדת לרשות כל אחד ואחת מאיתנו. הוא קרא לזה בראשי תיבות גשר מאחד, שזה ראשי תיבות של 7 השפות השונות. אפשר לעבור אל ההדגמה, יש לשונית הדגמה, אז ברשותכם גם אני אעבור אליה. יופי, אז אני נמצאת בלשונית ההדגמה שלנו, ובאמת ככה אני אעבור איתכם שנייה על 7 השפות שמולי נתן לנו. איך עוברים? סליחה על השאלה הטכנית. בתוך הריבועים, את שמה לב שיש ריבועים עם כל מיני פרצופים, אז יש ריבוע אחד שהוא ריבוע ההדגמה, ומצד ימין למעלה, אבל לא רואים ריבועים, איפה את רואה ריבועים? תסתכלי מצד ימין למעלה, יש לך view, כתוב לך מצד ימין למעלה view, יש לך כאלה ריבועים קטנים של view, את יכולה ללחוץ עליהם, אני לא רואה. וברגע שאת מוצאת את הריבוע שהוא ריבוע ההדגמה, את פשוט לוחצת על 3 הנקודות, וכתוב על זה אפשרות לקבע את זה, שזה נקרא PIN, P-I-N-I. P-I-N-I, ואז את נמצאת כל הזמן בלשונית הדגמה. לא רואה שום ריבועים. מצד ימין למעלה, את לא רואה? אותי, את הריבוע שלי את רואה? אותך עד באמצע. אוקיי, וריבועים נוספים את רואה? לא. אוקיי. אז אולי תסתכלי למטה, יש לך אולי אפשרות. אני רואה 3 קווים, באמצע איזשהו ריבוע ובצד החץ. אני לא כל כך יודעת איך להנחות אותך, חוץ
לחפש מימין למטה או מלמטה, או למעלה או זה, למטה. זה נראה כמו התמונות של כל אחת מאיתנו, איפה שאת רואה את היד שכתוב ויקי, זה פשוט כמו תמונה רגילה. את רואה אבל אותנו? היא לא רואה אותנו, היא כן, אני רואה רואה רק את ויקי, אתכם. צריך לגלול, לא? אבל בסולם יש לך אותה? יש לך באיזה מקום תצוגה של כולם שמדברים פה? אז היא צריכה לעבור לגלרי. היא צריכה לעבור לגלרי. תעברי עם החץ, את יכולה לדפדף עם החץ בכל הריבועים של האנשים. תדפדפי עם החץ בכל הריבועים של האנשים. עד שתגיעי ליד. כן, עד שרואים את שתגיעי היד. ליד. עכשיו אני רואה רקורד גלרי ויו. יופי, מעולה, תלחצי על זה ותדפדפי בחברים, בחברים ובחברות. כן. יופי, עד שתראי ריבוע אחד שיש בו הדגמה, יש בו יד עם מחברת ומחשב. את מתכוונת ליד שלך, בסדר. מעולה, כן. עכשיו תלחצי, PINI, יש לך ממש מצד ימין, אפשרות לקבע את זה, שתראי רק את זה, אוקיי? אז אנחנו נמצאים עכשיו בהדגמה, ואני מספרת לכם בעצם על אותם 7 שפות שמולי ליד חקר וגילה, שנמצאים אצל אנשים. אנחנו צריכים רק לזהות אותם, צריכים לגלות בעצם מה הכוחות שלהם. ברגע שנגלה מה הכוחות שלהם, משם אפשר להתחיל להתרומם, אוקיי? אז הראשון בגשר המאחד זה גוף. גוף זה בעצם אותם אנשים שמימד הגוף מאוד מאוד משמעותי עבורם. ברגע של קושי ומשבר, תנועה, לצאת לרוץ, לרקוד, אפילו לצאת לסידורים, פעולה אקטיבית של פעולה מאוד מאוד מרגיעה אותם, מאוד מבסטת אותם, ובכלל כל מה שקשור לגוף, כן, נשימה, ויסות, זאת אומרת הצורך לתת מענה במימד הגוף. אז זה גוף. הבא בתור זה שכל, שין, בגשר מאחד, שכל. זה אותם אנשים שהם לוגיים, מחפשים הבנה, סיבה ותוצאה. אותם אנשים שירוצו להתעדכן בחדשות, מה קורה, לדעת. הצורך לדעת נותן חוויית שליטה, ומתוך המקום של השליטה מגיעה המון נחמה, המון הבנה. אז זה ככה אנשים של השכל. שוב, אין טוב או רע, זה פשוט כמו איזושהי דינמיקה של התמודדות, שהיא תומכת בי, ואין טוב או רע, וכל דבר פה הוא חשוב, הוא מבורך, הוא התחלה נהדרת שממנה אפשר להתחיל. הבא בתור הוא רש, וזה רגש, אוקיי? דרך אגב, אני ממש כותבת את זה על דף היומן. תרשו לעצמכם לשרבט בדף היומן שלכם, הוא בסיס לכל העבודת שכבות שתעשו אחר כך. אז הרגש הוא בעצם אותם דמויות, אנשים שיפעלו למימד של הביטוי הרגשי, יחפשו לפרוק את הרגשות שלהם. איך חברה שלי אמרה לי לפני כמה ימים, שאלתי אותה מה שלומך, אז היא אמרה לי, היום הצלחתי לבכות הרבה יותר טוב. אז זה אותם אנשים שהביטוי הרגשי עבורם הוא משמעותי, הוא חשוב, הוא ממש מרגיע אותם, הוא מנחם אותם. שביטוי רגשי דרך אגב יכול להיות גם במימד היצירתי, גם במימד הגופני, אבל הוא ביטוי רגשי. המם בגשר המאחד זה משפחה, שזה אותם אנשים שהמשפחה עבורם היא מקור לכוח, וכשאני אומרת משפחה, בניגוד לחטא, דרך אגב בהמשך חטא זה חברה, אז בניגוד לחברה, המשפחה מדובר על המשפחה הראשונית, זאת אומרת, אותה משפחה המקורית שאני נולדתי בה, והיא מקור לתמיכה עבורי, ולפעמים זה אפילו בלי מילים, זה בעצם אנשים שמבינים אותי, או אולי מגיבים אליי, בלי שאני בהכרח צריכה להסביר את עצמי או לבטא את עצמי. יש אנשים שירגישו משפחה בקבוצות שייכות אחרות, כן? אבל זה איזשהו מימד של שייכות מאוד מאוד עמוקה, שהיא לא בהכרח מילולית. אחרי המם מגיע האלף, שזה אמונה. אמונה זה בעצם אותם אנשים שמערכת האמונות היא זאת שנותנת להם מקור לכוח. זה יכול להיות אמונה בדת, זה יכול להיות אמונה באלוהים, זה יכול להיות אמונה ביקום, בטבע, זה לא משנה. תפיסות עולם גם, נכון? מה? תפיסות עולם, ערכים. נכון, נכון, תפיסות עולם, ערכים, מקורות שבעצם אני יכול לסמוך עליהם, אני יכול להניח את הדעת שלי בהם, ולדעת שהדברים קורים, כן, לדוגמה אני יכולה להגיד, זה שהטבע מתחדש, זה שייך לעולם האמונות שלי, וזה נותן לי כוח בימים האלה.
זה יכול להיות גם משפטים כאלה שאנשים אומרים לעצמם, כמו אני מאמין שבסוף הכל יהיה לטובה, כן? איזשהו עולם ערכים שאני עוטף את עצמי ואני סומך ובוטח בו. חטא אמרנו חברה, חברה זה בעצם אותם אנשים שהשייכות שלהם, העשייה הקהילתית, עצם היותם שייכים לקהילה, שהם יכולים לתרום בה והם יכולים להתערם ממנה, היא מקור לכוח מאוד מאוד גדול עבורם, והם ייצרו מעגלים, הם יחפשו להיות חלק ממעגלים, וגם בשבילהם זה בעצם ישועה במצבי טראומה ודחק. ואחרון חביב זה ד', והוא דמיון. שדמיון זה מעניין. דמיון זה בעצם היכולת שלי ללכת מכאן, לקחת את עצמי מכאן למקום אחר, ולהיות באיזשהו מרחב שהוא בעצם קצת היכולת לשלב בכמה מקורות כוח, כן? זה אותם אנשים יצירתיים נורא, זה אותם מספרי סיפורים. תמיד עולה לי הדימוי הזה של הסרט של בניני, שהוא מספר את השואה דרך נקודת מבט של ילד שמשחק את השואה. אני לא יודעת אם אתם החיים יפים, אם יצא לכם לראות את הסרט הזה. אז זה אותם אנשים שיכולים לבנות עולם שלם של דמיון, והם יכולים לברוח לשם. וזה מעניין שבמחקרים של מולי הוא גילה שזה בעצם אחד ממקורות הכוח החזקים, ואני חושבת שאנשים שיש להם נטייה לעשייה אומנותית, זה אחד ממקורות הכוח שלהם. אז באמת הוא ככה סיווג את אותם 7, אני רוצה לפתוח את זה הערב, אני רוצה להגיד שאולי יש עוד, אולי נגלה במהלך היצירה שלנו, עוד מקורות כוח שמהם אנחנו יכולים להתחיל, אותם אנחנו יכולים לאתר בקרב האנשים שאנחנו ככה חיים איתם וחיים לצידם. אוקיי, אז זה בעצם המודל של מולי, ואנחנו נתחיל את היצירה שלנו הערב. בשביל זה בואו נדבר קצת על חומרים. אני רוצה ככה לאט לאט שתלקטו לכם חומרים של מיקס מדיה, שיאפשרו לכם להיות ככה, להתמקצע בדבר הזה של עבודת היומן, עבודת המיקס מדיה. ומה שיש לנו הערב זה באמת עפרונות צבעוניים, שבדרך כלל אני משתמשת בעפרונות מסיסים במים, זה מאוד עוזר לי בעבודה של המיקס מדיה. אני משתמשת בגירים, כאילו מה שנקרא גירי, גם הגירים האלה הם מסיסים במים, עוזר לי למלא חלקים ככה גדולים יותר, ואני משתמשת בפלטה של צבעי מים, אוקיי? הם תמיד עומדים ככה פתוחים לידי. אני רוצה את המשחק הזה של המיקס מדיה, זה ההזמנה שלי הערב אליכם, בכלל ביומן, אני רוצה את החוויה האינטואיטיבית הזאת, עכשיו עיפרון, עכשיו צבע, ככה את המעברים האלה, ואחרון חביב, ואני בעצם מוסיפה לכם את הצבעים והטושים, תמיד אני מחזיקה 2 עטים שחורים, ככה אחד דק יותר, אחד עבה יותר, אני מחזיקה עט לבן, כי זה משהו שמאפשר לי גם לכתוב וגם לשרבט, אנחנו נעשה הרבה שרבוטים, עט לבן יכול להיות, יש פה, זה נקרא ג'לי, כן ג'ל, כאילו עט ג'ל לבן, יש גם כל מיני ורסיות יותר, כזה יותר אקריליק כזה, אני אגיד שמצאתי דברים מאוד טובים ומאוד זולים, גם במקסטוק, לא צריך להתפרע, ואני מחזיקה לי כמה טושים וכמה צבעים, אוקיי? אז זה מה שאנחנו נזדקק הערב, כמובן הז'ורנלים, שמהם אנחנו נדלה את הדימויים שלנו לערב. יופי, אז אני ככה מזמינה אתכם, באמת מי שרוצה ככה לשתף קצת על החוויה שלה, על הכוחות שעלו לה, אם היו כוחות שככה היו מוכרים לה והגיעו, אם יש כוחות שהפתיעו אותה אולי וצצו, אולי גם משהו על ככה תהליך היצירה ומה עלה לכן.